שלום רב, שמי סיגל מגן, אני אומנית תושבת שוהם, ואני אשמח להציג במועצה תערוכה שתיקרא שוהם, מקום של השראה, שתכיל יצירות שיצרתי בשנה האחרונה בהשראת שוהם. ואלו הפריטים שיוצגו בתערוכה. 5 כפרות, הראשונה היא כפה קטנה שיש עליה את הקונספט של התערוכה, ועוד 4 כפות בגודל 70x100. על כל כפה יוצג סיפור שכתבתי בהשראת שוהם, הסיפור וציורים, צילומים שקשורים לשוהם. כל הכפות יתעלו על הקירות וחוברו בחוטי ניילון למסילת הווילון. בנוסף לכפות המודפסות אציג ציורי אקריליק שציירו על קרטון, ציורים שהשתתפו בתערוכה לאחרונה בגן החבל. יהיו בין 10 ל-14 ציורים, תלוי בעין, במקום איך זה יסתדר. הציורים יחוברו עם סרטים לעמודים. מעבר לזה, על השולחן יונחו הספרים שהסיפורים שלהם מוזכרים על הכפות. והדבר האחרון כמובן, השלט של התערוכה, זאת תהיה שמשונית בגודל 1.2 מטר, בדומה למה שאפשר לראות בתמונה של השמשונית של מתחפשים בגיל. התערוכה מייצגת בעיניי את רוחה של שוהם, בקהילתיות, בחדשנות ובחשיבה על הסביבה, ונותנת השראה ליצירת הדבר הבא.